גם אם אני צריך לעמוד פה עם טרקטור ולהפגין ולא לתת לחוצי ישראל ולמשרד התחבורה להיכנס. זאת הבטחת הבחירות שלי. לפני כמה שבועות הופתעו תושבי טירת כרמל לגלות כי החל תהליך הפקעת הקרקעות והנכסים הפרטיים בעבור פרויקט המטרונית בעיר. על פי התכנון, המטרונית אמורה להתחבר לעיר בשני צירים מרכזיים. האחד, כביש 11, המתחיל בשכונת נאות פרס בחיפה, וממשיך עד לרחוב הרדוף בטירת כרמל. התוואי שאנחנו מציעים זה שהמטרונית תהיה בכביש 4 כמו בכל הערים מסביבנו. התוואי שאנחנו מציעים דווקא כאן, במקום הזה, בחיבור בין כביש 11 לרחוב ההרדוף, הוא לתת למטרונית לרדת למטה עד סוף רחוב האתגר ולהתחבר עם כביש 4. זה יטיב עם העיר, זה יטיב עם התושבים וזה יעשה טוב לתחבורה הציבורית. אבל הציר המרכזי והמשמעותי ביותר של המטרונית הוא ציר הרצל, הרחוב המסחרי של העיר, שהמטרונית מתוכננת לעבור לכל אורכו ומשם להסתעף לרחובות נוספים. תוואי המטרונית ברחוב הרצל הוא מכת מוות לעסקים. ועיר בלי עסקים היא עיר בלי חיים. פניתי לשר הפנים ולממונה על המחוז במשרד הפנים על מנת להקפיא את עבודות המטרונית עד ל1 לנובמבר. ייבחר ראש עיר חדש לטירת כרמל, ואז ייבחנו התוכניות מחדש. כהן אף נפגש עם שרת התחבורה מירי רגב ומנכ"ל משרדה לפגישת עבודה בנושא. הצלחנו להגיע למצב שהשרה והמנכ"ל ביחד עם חוצי ישראל מוכנים לשבת ולבחון מחדש את תוואי המטרונית. מטרונית במתווה הנוכחי היא מכת מוות לעסקים בעיר. וכמו שאני חוזר ואומר, עיר בלי עסקים היא עיר בלי חיים. אנחנו בעד תחבורה ציבורית, אנחנו בעד מטרונית, אבל נכון, מטרונית צריכה להיות בכביש 4, וכך אני אעשה כראש עיר, גם אם אני צריך לעמוד פה עם טרקטור ולהפגין ולא לתת לחוצי ישראל ולמשרד התחבורה להיכנס. זאת הבטחת הבחירות שלי, זה העתיד של טירת כרמל, ורק ככה טירת כרמל תוכל להתפתח ולגדול נכון.